הורים וכו וכו. אז עכשיו זה לכל מי שיש פנים יבשות. אני לוקחת חצי אבוקדו, אוקיי? ואני שמה אותו במתחנה פה של קפה. פשוט לשים את זה במתחנה של קפה. מי שאין לו מתחנה של קפה אפשר בבלנדר. אני אוסיף לזה חלמון של ביצה, אוקיי? בזה אני מוסיפה דווקא את הצהוב. הצהוב בעצם יש בו המון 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 חומרים, ויטמינים, מינרלים, ושהם יגרמו להזין את האור בצורה מאוד חזקה ויתנו לו לחות מאוד חזקה. אז השילוב של אבוקדו עם חלמון של ביצה הוא מצוין. ואני מוסיפה לזה כפית לימון. מי שרוצה לעשות את המסכה הזאת בשביל לתת הרבה לחות לשיער, לא לשים לימון. ואני כמובן מוסיפה גם כפית של קורנפלור, אוקיי? ואני אתחן את הכל שיהיה לי מרקם. אוקיי, זה המרקם שאני רוצה. בגלל זה אני מעדיפה שהוא יהיה במתחנה ולא ביד. כי ביד הוא יהיה לכם גושי, הוא לא יהיה בצורה של ממש משחה. ועכשיו אני אמרח אותו על הפנים. לחצתי את הפנים לפני כן, עם מים כמובן, ומגב. Okay. אפשר אפילו לעשות כמות יותר קטנה. במקום חצי אבוקדו אפשר אפילו לעשות רבע אבוקדו, אין בעיה בכלל. אפילו רבע אבוקדו זה בסדר. תראו איזה כמות גדולה מחצי אבוקדו. אפשר לעשות לכל המשפחה. אפשר לשים בצוואר, אני פשוט לא החלפתי חולצה, אז אני לא רוצה ללכלך אותה. אבל כמובן אפשר פשוט לרדת עם זה. אפשר לעשות עם זה אפילו את כל הגוף, אוקיי? זה ממש ייתן לכם לחות מאוד חזקה. למי שמתחיל להיות עכשיו אור יבש. Okay, אז מי שרוצה אפילו לחות יותר עמוקה, יכול להוסיף לזה דבש. כמו שאמרתי, כמו עם השיער, אפשר אפילו להוסיף לזה דבש. בגלל שהוספתי לזה את הלימון, אז הוא יקבל גם ויטמין C תוך כדי. וגם הוא יגרום לזה לא להשחיר כל כך מהר. כמו שאתם יודעים, אבוקדו, כמו בננה, משחירים מאוד מאוד מהר. אז אני מעדיפה פשוט להוסיף לו את הלימון, גם לקבל את את הבנפיט של הלימון ניתן לנו לאור, וגם כדי שהמסכה פשוט תישאר, גם שהיא תתשבש, היא תישאר ככה ירוקה. פחות ירוק כמו עכשיו, אבל יהיה לה צבע יפה, היא לא ממש תשחיר לנו. לא לשכוח, תתחנו את זה במתחנה, אוקיי? שלא יהיה לכם את החתיכות האלה. אני לא אוהבת לראות כל הזמן שמים את המסכות אבוקדו ואומרים חתיכות, שזה יהיה פשוט מרקם של משחה. ככה צריכה לראות מסכה. אז אני רוצה שפשוט השבוע נתמקד באבוקדו. כל מי שרוצה לכתוב משהו על אבוקדו, ממש לתת טיפים על אבוקדו, עלות מסכות אבוקדו שאתם מכירות, ובכלל, אם ניסיתם מסכת אבוקדו, אז בואו נצבע את המסך בירוק, ממש ככה. השבוע אנחנו צובעים את המסך בירוק, ממש ניתן הרבה לחות לאור, אנחנו נכנסים לחורף, ניתן לו הרבה לחות, יש המון יובש לאנשים בפנים ובגוף, אז בגוף תמרחו שמן אבוקדו, גבישה קרה, אורגני, הוא ממש יחדור לכם פנימה לתוך האור, וייתן לחות אמיתית מתוך השכבות העמוקות של האור. הוא פשוט שמן שדומה בצורה הכימיקלית שלו, בצורה הכי קרובה לשמן שהאור שלנו מייצר, ולכן שמן אבוקדו הוא מספר אחד בצורה שהוא נספג אל הגוף. לא מדברת על שמן אתרי, שמן אתרי נספג יותר מהר במולקולות שלו, אבל שמן אתרי שוב, זה לא בדיוק שמן, הוא שמן שהוא נוצר מתהליך של זיקוק, הוא שמן עדיף, הריח שלו יותר חזק, כי לוקחים אותו יותר מהפרח. לכן, מבחינת השמנים עצמם, השמנים הנשאים, שזה כמו השמן אבוקדו, שמן שקדים וכו, אז הוא היחיד שבאמת חודר פנימה אל כל השכבות העמוקות ביותר שלו. יש אותו בסרום חורף, למי שרכשה את הסרום חורף אין צורך שתרחשו את השמן אבוקדו. אני רוצה שאנחנו נעשה סרום לגוף
שיהיה בנוי משמן אבוקדו וחמת שיה. אז למי שאין עדיין שמן אבוקדו וחמת שיה, בגלל שהיא רוצה לתת הזנה לאור הגוף, כי היא רוצה להפסיק להשתמש בקרמים מתועסים לגוף, אז אנחנו תכף הולכים להכין קרם לגוף. אז חמת שיה ושמן אבוקדו, אפילו שמן שקדים זה טוב, ממש מהשמנים הבריאים, שיהיה בכבישה קרה ואורגני, גם השיה שכבישה קרה ואורגני. אנחנו תכף נכין קרם לחורף לגוף, כדי שתהיה לנו לחות טובה לגוף וגם לידיים, ושלחורף הזה לא תהיו יבשים בכלל, האור שלכם פשוט יהיה שמח ומלא בלחות. אז כל מי שיש אור יבש, זה בשבילכם. שיחת אבוקדו. נתראה בווידאו הבא.